השנה עשינו את פרויקט שולחן הלמידה. זה פרויקט שבעצם נועד לעזור לתלמידים ללמוד מהבית, לעשות את המעבר הזה חלק ויעיל, ושיהיה להם נוח ללמוד מהבית. שמחה מאוד שהפרויקט הצליח לעזור ולסייע גם לתלמידים בתיכון, גם לסטודנטים שיבואו אחריי, ומאוד שמחה ומודה על כך. לא תיארתי לעצמי שתוך כדי התואר אוכל להיפגש עם אנשים בתעשייה, לפגוש אנשים באופן אישי ולראות איך הדברים מיושמים במציאות. כבר עכשיו במהלך הלימודים גיליתי שאני יכולה לעזור לאנשים בעצם עם ההנדסה, בעצם למצוא פתרון לצרכים ולבעיות שלהם ולהפוך אותם לפשוטים יותר. התוכנית מהווה את האקסטרה שחיפשתי מעבר לתואר. להתמודד עם בעיה ללא שום ידע מקדים, לתכנן מוצר, להציג ולשווק אותו, ומעבר לזה הכרתי חברים מאוד איכותיים לחיים. סמארט-אפ, תוכנית המצוינים של מכללת אפקה, היא תוכנית אקסקלוסיבית וייחודית, אין עוד אף תוכנית כזאת באף מוסד אקדמי, לא בארץ ולא בעולם. מעטים הסטודנטים שמתקבלים אלינו לתוכנית בתום שנת הלימודים הראשונה שלהם. הסטודנטים שמתקבלים לתוכנית זוכים ללמוד אחרת, מחוץ לקופסה. הם מעורבים בפרויקטים בעלי תרומה חברתית לקהילה, לחברה, עשייה למען האחר. בפרויקטים האלו הם לומדים בעצמם, מתוך צורך פנימי, אמיתי, אותנטי בידע. את הידע שהם רוכשים, הם מיישמים הלכה למעשה בפרויקטים שהם עובדים בהם. יש להם את ההזדמנות כאן להיפגש גם עם אנשים מעניינים מתוך התעשייה, שנמצאים בתפקידים מעניינים, במקומות מרגשים ומסעירים. את כל זה הם עושים אצלנו, בסמארט-אפ, תוכנית שאין כמוה בעולם.